תראו, כולנו מכירים את סיפור ההצלחה של החקלאות בערבה, נכון? תושבי חבל הארץ הזה שהפריחו את המדבר, הגיעו להישגים אדירים בגידולי העגבניות והפלפלים והתמרים, ועל הדרך נטעו את עצמם בקרקע לאורך גבולנו המזרחי. חלוצים של ממש. עכשיו אבל, כל הפלא הזה עומד בפני סכנה. למה? כי לחקלאי הערבה פשוט אין מספיק מים. והעניין הוא שלא היה הכרח להגיע למצב הזה, למדינה מתישהו כנראה לא היה מספיק חשוב לדאוג שבערבה יהיו מספיק מים. אז יובל אגסי שלנו ירד השבוע לערבה. הוא פגש את אנשי האדמה מעין יהב, פרן וצופר, שזועקים לעזרה פשוט כדי שיוכלו להמשיך להפריח שממה. פרשת במדבר, הנה. זה שתיל של פלפל. אני עובד עם חברת חישתיל, ואני אומר להם, אני צריך היום לכל האירוע הזה 45,000 שתילים. אז אני שם את זה ככה, אני מייצר פה מצב שאני לא חונק אותו, עדיין נותן לו אוויר, ואז בעצם הפריצה של השורשים קורית מהר מאוד. המטרה לסיים את האירוע כמה שיותר מוקדם, שאני אוכל לפתוח מים. אדמה יש לכם? אדמה יש לנו. עובדים? עובדים יש לנו. מים? לא, אין. פשוט אין. אני מעריך שנכון להיום לכל משק בערבה חסר בסביבות 40-50 קוב ליממה. בוא נגיד לפחות 30, לכל האזור חסר לנו 10,000. עברנו את יולי, שיולי היה חודש קשה, אוגוסט כבר יש ירידה, אבל יש לנו עוד עלייה באוקטובר. ואנחנו כל הזמן על הקסקס, כל הזמן על הקצה. אין פחד יותר גדול לחקלאי מלעשות את הסיבוב בוקר שלו, או את הסיבוב ערב, ולגלות שאין מים, שאין מים בברז. אין יותר מלחיץ מזה. וזה קורה? זה קורה. החקלאים בערבה הם אנשים קשוחים ומנומסים. אולי מנומסים מדי. לא קל להם, אבל הם אף פעם לא מתלוננים. אנחנו מודים על מה שיש לנו. באמת, כל בוקר קמים, עושים את מה שאוהבים, ואנחנו מאושרים בחלקנו. תחת שמש קופחת, רחוקים מהציביליזציה, הם שומרים על הגבול, מגדלים את ילדיהם, וגם פלפלים, תמרים ועגבניות ואבטיחים, בתנאים כמעט בלתי אנושיים. אתה חייב להיות self-made בערבה. כאילו, אם אתה לא בא לפה עם רצון, אתה לא תחזיק מעמד. הם לא מתלוננים על החום. זה לא משהו שהוא בהגדרה אצלי כתלונה. זה חלק מהצורת חיים, ובגלל זה גם אולי אנחנו לא רבים פה. היום זה לא נחשב חם. רק 41-42 זה קטן עלינו. אנחנו רגילים. הם גם לא אוהבים להתלונן על המחסור במים לחקלאות. הם פשוט מסתדרים כמיטב יכולתם. אנחנו פה פיתחנו שיטות בעל שם עולמי לחיסכון במים. זאת אומרת, זה לא שאנחנו יושבים ומחכים שיביאו לנו מים. אנחנו מבחינתנו עושים מה שאנחנו יכולים כדי לחסוך כמה שיותר. אבל משבר המים בערבה הוא בעיה קשה, שלא מגיעה לפתרון כבר כמה שנים וממררת את חיי המגדלים. גם נדמה לרובנו שבעיית המים של ישראל נפתרה מזמן, עיקרי הערבה עדיין נלחמים על כל טיפה, ואין מספיק טיפות לכולם. בשטח המחסור הזה מתורגם לקיצוץ במכסות המים היומיות של החקלאים ולסגירה יזומה של הברזים בשעות אחר הצהריים. בדיוק כשענף התמרים נמצא בשיא הצריכה, ושתילי הפלפלים הרכים עומדים בפני סכנת התייבשות. אורי פורט ורביב אסה, חקלאים דור שני במושב עין יהב. בכל בוקר, עוד לפני שהשמש עולה, הם יוצאים עצמאית לבצע פתיחת ציר ביטחונית לאורך הגבול. אתה רואה, זה הגבול. מה שאתה רואה פה זה הגבול. אורי קם כל בוקר, עושה פתיחת ציר 7 קילומטר צפונה. אני קם כל בוקר, עושה פתיחת ציר 4 קילומטר דרומה. מיד אחרי הסיור הם מחליפים את כובע השמירה ועוברים לחממות המעבילות. שם ממתינים להם מה שאורי מכנה 2 מיליון ילדים, שתילי פלפל צעירים שחייבים לקבל טיפול מדויק כדי לשרוד את חום המדבר. יש לי באזור 2 מיליון ילדים כאלה, כולם מקבלים את אותו יחס, ולכולם משתדלים לתת את אותה איכות מים. אבל זה בעייתי. למה? זה לא קשור אליי, זה קשור אליו. בתווך בין החקלאים עצמאיים לבין חברת המים הלאומית עומד עופר גור. בתפקיד כפוי הטובה לתאם בין החקלאים לרשויות ולחלק את צמיחת המים הקצרה. כל בוקר אני מתעורר עם דוח של מקורות, מה המצב של גובה המאגרים ומה היו הצריכות. עם זה אני קם. בלילה, ב-12 בלילה, אני מדבר עם הבקרה באילת, שהם רואים את כל המצב של כל הקידוחים, ואני כל הזמן בקשר איתם לדעת מה המצב, ולא להגיע למצב שסוגרים את המים. אהלן, מה העניינים? מה שלומך? מה שלומנו? טוב, אתה מאילת, נכון? כמה המתפיל נותן פה? בסביבות ה-17, 18.
אם אני מקבל ב7 בבוקר טלפון מהיחידה באילת, אני יודע שכבר יבוא נזיפה. אתם חורגים, תורידו, תורידו, תורידו. וחקלאים מתקשרים כל היום. למה אין לי מים? אין לי מים. יש מריבות? בטח. המריבות הן בצדק, חקלאי רוצה שיהיה לו מים, הוא לא מבקש משהו שהוא מותרות, הוא גם משלם על זה. והוא רוצה שיהיה לו מים, כאילו, הוא צריך קרקע, מים ועובדים. בלי מים הוא לא יכול. אנחנו שומעים כבר שנים שאין לנו יותר בעיית מים, הבעיה נפתרה, יש לנו עודף מים, אנחנו אפילו מוכרים מים, ויש לנו התפלה ואנחנו גאונים. מה פתאום יש מחסור במים? תראה, המדינה בגדול, אנחנו יודעים שהיא גדרה חדרה. כל מה שקורה בפריפריה הוא לא תמיד מחובר למה שקורה במרכז המדינה. יישובי הערבה התיכונה אומנם חוברו למערכת הארצית, אך הצינור קטן מדי מכדי לספק את צורכיהם. הגידולים באזור תלויים כמעט לחלוטין בקידוחים מקומיים השואבים מהאקוויפר שהולך ומתייבש. זהו משבר קבוע שחוזר על עצמו ומחמיר מדי שנה. קצב הבנייה ובמיוחד הפיגור בפיתוח מקורות המים עלולים לסכן את הקיים בערבה ולמנוע פיתוח בעתיד. הכל מדגישים כי בערבה יש מים, צריך רק לקדוח. על הנייר יש פתרונות, קו מים חדש מדימונה בצפון ומתקן התפלה מודרני באילת שכבר נמצא בתהליכי בנייה בדרום. אבל בלוח הזמנים הישראלי יקחו לפחות 5 שנים עד שהצינורות האלה יחוברו בפועל, בזמן שמאגרי החירום בערבה כבר יבשים לגמרי. הבעיה העיקרית זה הקצב. שרגולציה ועד שיש אישורים, אישור תוכניות, ולוקח הרבה זמן, והחקלאי אין לו את הזמן הזה. עופר גר במושב פרן, נשוי ואב ל3. הילדים הגדולים כבר עזבו את הבית, הקטן בצבא, והוא שהיה חקלאי כל חייו החליט שהספיק לו. את עבודת האדמה הוא המיר לפעילות פוליטית מקומית רוויית האמוציות, ומייצג את החקלאים מול הרשויות, מתמרן בעדינות בין האינטרסים של כולם. המטרה המשותפת מאוד ברורה, כאילו בסוף גם המועצה, גם הרשות ניקוז, גם מקורות, ועדה חקלאית, כאילו כולם מנסים לעזור לנו. הולכים לעופר כשאין מים? כן, מסכן עופר. הוא צריך לקבל, באמת, כאילו הוא חוטף את כל הכעס, את כל העצבים של כל מי שאין לו מים בברס. אבל בסוף יש בעיה שיש לה פתרון, פשוט צריך לפתור אותה, פשוט צריך שמי שיכול ידאג לזרז את הפרויקט הזה, וכמה שיותר מהר. כדי להבין את המשבר הנוכחי צריך לחצות את גדר המערכת לירדן. על פי הסכמי השלום ההיסטוריים בין המדינות ופינוי מובלעת צופר, נקבע כי המים מ15 קידוחי עומק בשטח הירדני ימשיכו לזרום ולשמש את החקלאים בצד הישראלי. יש לנו קידוחים שצריך לטפל בהם. הם תקולים, נופל חשמל, צריך להיכנס. אלא שמאז 7 באוקטובר, מתיחות ביטחונית וסרבול בירוקרטי מעכבים את תיקון הקידוחים האלה שבועות ארוכים. כל אירוע ביטחוני שיש, מיד סוגרים את כל העבודות מזרחית מכביש 90. זה קבלן לא עובד, אפילו שהוא 10 מטר מהכביש. פתרון חירום זמני נוסף שאינו תלוי בירדנים נחסם אף הוא. חברת מקורות הציעה להגדיל את תפוקת מתקן ההתפלה הישן באילת ולהזרים מיד עוד 3 מיליון קוב מים לערבה. אלא שפקידי המשרד להגנת הסביבה הטילו וטו כדי להגן על שונית האלמוגים. הפחד הגדול, שנה הבאה יהיה עוד פעם חוסר של מים, והמליחות תהיה כבר 4, 4.2. 4.5. ואין לנו בארות חליפים, זאת אומרת, צריכים להסתדר עם מה שיש. ככל שהמשבר מחריף, החקלאים נאלצים להסתמך על מי קידוחים שהולכים ונעשים עמוקים, מלוכים וקשים בהרבה. פה יש מקומות שזה כבר יגיע ל5 EC. בעיקרון אי אפשר לגדל פלפל ב5 EC. המלחות הזאת צורבת את שורשי הגידולים ומסכנת את השתילים הצעירים. כל שנה אנחנו נהיים לחוצים עד שבאמת התוכניות יבשילו ויגיעו פה מים יותר טובים. איך המים? יש מים? מים טובים? מפגש הקראים עם עובד מקורות שבא לבדוק את איכות המים במאגר נגע בנקודה רגישה שמדוברת רק כשהמצלמה קבויה. יהיה בסדר? התחושה בקרב החקלאים, ולא רק אצלם, שמבחינת השלטון הנוכחי יש חשובים יותר וחשובים פחות. חקלאי הערבה הם פחות. אם הייתם בשטחים זה משהו אחר. קודם כל אנחנו נמצאים בשדה הצפוני של מושב צופר, בדיוק בין המטה שלנו, מטה תמרים, לבין בית רשת של הפלפל שלנו. קצת קשה לראות את זה מפה, אבל אנחנו נמצאים בעצם בבית רשת הכי קרוב לגבול שיכול להיות. כאילו, קו המחרשה זה קו הגבול, זה פה. מטרים ספורים מגדר המערכת פגשנו את נטע, חקלאי דור שני במושב צופר.
בשבילה, החיים בלב השממה הם הגשמה של ציונות אמיתית. אז אני יכולה להראות לכם, תמר שהוא בעצם התחיל את תהליך ההבשלה שלו. אתה יכול לנסות לאכול אותו, הוא עדיין יהיה טיפה בוסר, אבל טעים, נכון? כן. טעם של דבש. מחסור במים, מה שהוא יכול לעשות זה לתקוע את התמר ככה. ואין לך מה לעשות איתו, כי אתה יכול לעשות איזה תהליכים קפואים, לנסות לגרום לו לשבור צבע, זה לא יהיה באותה איכות ואותה טעם של תמר שגדל והתייבש באופן טבעי על העץ. בניגוד לתמרים שיודעים לשרוד מחסור זמני במים, שדות הפלפל הצעירים הם סיפור אחר לגמרי. פלפל זה בורסה, כאילו חקלאי שמגדל פלפל זה כמו להמר בבורסה, זה באמת פחד אלוהים, זה לא להאמין שאנחנו בכלל כל שנה נכנסים לדבר הזה. יש פה ימים שבאמת זה לפתוח את הקבוצת וואטסאפ של החקלאים ובא לך לבכות מהחוסר אונים. זה גם לא משהו שיש לו פתרון לחקלאי, כאילו אין שום דרך לפתור את זה. לגור בערבה זה לא קל. אנחנו דור שני לחקלאים, חקלאים הארדקור. אבא שלי הוא מהראשונים שהגיעו לצופר, ההורים שלי בכלל עלו מארצות הברית, הכירו באזור אחר בכלל, הגיעו לכאן. נטע נשואה עם 3 ילדים, אחרי כמה שנים בתל אביב ובארצות הברית, ו2 תארים אקדמיים שהיא לא עושה איתם הרבה, חזרה לגדל את ילדיה בצופר. היא מתגעגעת לתל אביב, אבל מכורה לערבה. לנופים, לקהילה. בחיים לא חשבתי שאני אחזור לפה, ואנחנו בית שכאילו ההורים שלי קמים בבוקר וחושבים רק קהילה ורק חקלאות, וכאילו זה החיים שלהם. ואחרי שעשיתי את הסיבוב שלי, תל אביב, ארצות הברית, כל מקום שיש, הרגשתי כל הזמן שזה קורה לי. כאילו זה קורה לי לחזור. לפני 7 לאוקטובר, הייתי עושה פה בריצות בוקר פתיחת ציר יחד עם הצבא, אז אין סיכוי. כאילו, היום אין דבר כזה. יש פה חקלאים, יש פה עובדים. כן, יש חשש. יש חשש, יש התראות. כבר עולם אחר, לא מה שהיינו פעם. במושב צופר, קהילה קטנה ומבודדת של 120 משפחות בלבד. חרדה לברז היבש היא רק קליפה עליונה של שבר עמוק בהרבה שחווה המקום מאז 7 באוקטובר. במלחמה בחרבות ברזל נפלו פה 3 חיילים, 3 ילדים של המושב שהם באמת גם בני אותה שכבה. כל הילדים פה הולכים לצבא, כולם הולכים להיות קרביים. זה כל כך ברור מאליו. כל אחד מהילדים שתשאל אותם, הם יגידו שהם לא רוצים לגור בשום מקום אחר. כמה שקשה וכמה שחסר להם הרבה דברים, הם לא יוכלו לגור בשום מקום אחר. בכלל, במסביב, אני חושבת שעכשיו מתחיל השינוי, כאילו, באמת, אני חושבת שאנשים מבינים שזהו, שכאילו, נגמר הזמן שאפשר לשבת ולקוות שזה יסתדר מעצמו, זה לא יסתדר מעצמו. חקלאי הערבה מבינים היום, אולי באיחור, שכשסומכים על הממסד, שום דבר לא מסתדר מעצמו. במציאות הישראלית שבה מרוויח מי שצועק חזק יותר, החלוציות השקטה של המדבר נותרת חסרת אונים. אני לא יכול ללכת ולהמציא מים. אין לי. אני סומך. ככה אנחנו גם נוהגים כל הזמן, אנחנו סומכים על מערכת. המערכת הזאת צריכה לקום בבוקר, כמו שאני קם ב3 בבוקר, מתכנן איך אני מתארגן. אותו דבר, המערכת הזאת צריכה לקום, ואם צריך, אז להגיע למקומות היותר גבוהים שאני לא יכול להגיע, ואם צריך להפוך שולחנות, אז הכל מופנה אליהם. הם המערכת שאני סומך עליהם.